עומדים לבנות או לשפץ את הבית? עצרו הכל. כנראה שיש לכם כסף בקירות ואתם אפילו לא יודעים כמה. חשוב לי שתדעו שבדיקה של זכויות הבנייה תאפשר לכם לנצל באופן מקסימלי את שטח הדירה שלכם או המגרש עליו אתם עומדים לבנות. אתם מבינים את המשמעות לזה? יש מצב שתוכלו לבנות דירה גדולה יותר, קומה נוספת או אפילו בריכה, מה שאומר שתוכלו להרוויח מאות אלפי שקלים. אני מזמינה גם אתכם לגלות אילו זכויות בנייה מגיעות לכם בעזרת שיטת 24 שפיתחתי. שיטה מהירה, פשוטה, נוחה וללא בירוקרטיה שתעזור לכם לגלות כמה כסף מסתתר לכם בקירות. אז פנו אלינו למרכז היתרי בנייה. לטיפים ומידע נוסף בנושא זכויות והיתרי בנייה, תקבו אחריי.